יצאתי מזה מישהי לפני כמה זמן, שני דייטים. מישהי שהכרתי באשדוד, עיר האורות. הכל היה נראה טוב, הכל היה... עשתה לי זה ממש. אחרי שני דייטים היא כתבה לי... תודה. תשמע, אני ברגשות מעורבים. אתם מעורבים במה? מצד אחד, כאילו אני חושבת לך כל היום, מצד שני, אני משהו בי רוצה להתרחש. וזהו. כתבתי לה שאני... אני לא רוצה שהיא תהיה איתי דרך חוסר קבלה. צריך לקרוא את הרוחני לידה שם בהודעות. אני רוצה שאם תבואי, תבואי לא דרך חוסר קבלה. קחי לך את הזמן, אני כאן. שם לא באמת כאן, כן? זה לא שאני הגבר הזה שיכול להכיל את כל ה... אוקיי, היא הולכת, אני יושב לי בשבתי, זוג בי, אני כולי עצבים. וזהו, ואז היא שלחה לי הודעה בבוקר, יושבת לי, בוקר טוב, בייב. אני אומר, מה בייב? מה, עכשיו כאילו חזרנו? אמרתי לה, בוקר, אם הייתי, מה, לא טוב? חשבתי לה, לא, בוקר טוב, כאילו, מה... באמת, אתה כועס? אני רק מעצבנת אותי, כאילו, לא כעסתי עד שלא כתבת כלום. ואז שמתי לב בהודעה שכתבתי לה חזרה, שאני, מה זה כועס? חשבתי, תשמעי, אל תבלבלי אותי, כאילו, אם את רוצה, סבבה, באמת, אני אין כעס. עכשיו, מאז שרשמתי עם כעס, עכשיו שלחתי את ההודעה, ואז אני מסתכל, אני עובר על ההודעה שלי, ואני אומר, מה זה? פסיכולוגיה, כאילו, הפוכה, אין כעס. שווה כעס. אני כועס. שלחתי לה שאני כועס. כעסתי את הכל, לפחות אני שומע על הפסון של אין כעס. עכשיו זה לא, אני כועס מאוד. אני גם ידעתי, כשכבר רציתי להצבן, כאילו היא לא הצבנה עד עכשיו. אז אולי... בהמשך, נעשה משהו לזכרה. עשיתי טעות איתה, בדייט הראשון לקחתי אותה להופעה, הופעתי עם גורי אלפי בראשון לציון, 1,000 איש. זה הפעם הראשונה שכאילו... רציתי שתראה אותי בגדלותי. איזה אפס. עלוב זה היה. אחר כך רצינו לשתות. ולא שאני רוצה להלחיץ אותך, אבל רציתי להגיד לך ש... כן, ראית? לא יודע מי זה המוזר הזה, אבל... וגם שני דייטים, אז לא יצא לנו כאילו לעשות סקס, ו... בום! בבקשה.